לא משנה, עושה משהו. כן, כן. עכשיו בוא נתקדם. עכשיו אני אומר, עכשיו מה קורה? עכשיו כשבן אדם שואל את השאלות האלה, הוא עדיין נדמה לו שעובר עליו משהו מוזר, כן? אבל הוא עדיין במסגרת ההיגיון. הוא אומר, אוקיי, יש שולחן, אין שולחן, אבל מי שם פה את השולחן? אני או השולחן? כאילו עדיין הוא חושב בצורה רציונלית על דברים לא מקובלים, ואז הוא חושב במסגרת ההיגיון, כאילו... הגיוני, כאילו, אוקיי, אני מפעיל אותו, מפעיל אותי, חלום, כאילו, זה קצת לא הגיוני, אבל כאילו זה עוד בשכל, זה עוד נכנס, זה עוד... לא, כי בשכל, אתה בחלום, כאילו, זה עוד נתפס, אין פה סתירה, אין פה פרדוקס. אז, אבל אתה לא מצליח לצאת, כאילו, אתה... לא, אני אומר, טוב, אני רוצה להבין, תכלס, בסוף, יש או אין? יש לי בחירה? אין לי בחירה. יש משמעות? רוצה להבין. ואז אני אומר, אתה צריך לקחת עוד צעד אחד אחורה, או עוד צעד אחד קדימה, פנימה. אתה צריך לשאול, לקחת את השאלה, ולשאול, מי אמר בכלל שיש שאלה? אולי אני סתם שואל שאלה שלא קיימת. כאילו אני מנסה למצוא תשובה מסוימת, אולי בכלל אין שאלה. זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד שאתה מנסה, נגיד אתה מנסה להכניס סיכה לתוך קיר. אבל אולי אין פה, אולי בכלל אין לי סיכה ביד. אולי בכלל אין פה קיר. כאילו מה אני מנסה בכלל? רגע, רגע, שנייה. עכשיו, וזה אפילו אותו דבר מה שהוא רצה להגיד, זה אותו דבר. כל רצה מזה אותו דבר משהו. זה כמו שכבר אני רעב. מי אמר שאני רעב? זה מי אמר שאני רעב, אולי אני לא רעב, כל מיני שאלות. עכשיו, אני אומר, והוא אומר, אולי אני לא רעב, אולי אני כן רעב, אולי אני רעב, אבל אני רעב. עכשיו, אבל כל השאלות האלה, ואת אומר, אני לא מצליח למצוא תשובה, לא מצליח למצוא תשובה. אבל הבעיה היא לא במה שאתה לא מצליח למצוא תשובה. הבעיה היא במה שאתה בטוח שיש לך את התשובה. אתה אומר, תראה, זה שאני קיים, זה סגור. עכשיו השאלה היא רק אם יש לי בחירה או אין לי בחירה. רגע, שנייה, ואתה אומר, אתה מרסיתי, זה כמה אתה אומר. מי אמר שאני רעב? תעצור. אבל אני רעב. לא, אתה אומר, אבל מי אמר שאני רעב? אולי אני לא רעב. אבל אני אומר, אבל אתה מדבר, אני רעב. אני רעב. תעצור. אתה תתרכז טוב, טוב. כן, זה לא יפה. אתה תתרכז, תתרכז טוב, טוב. מספק. מה אמרת? מי אמר שאני רעב? דבר, בוא תסביר. כן, אתה אומר, תשאל, מי אמר שאני רעב? אני לא אמרתי את זה. סליחה? לא, אמרתי, בן אדם שואל, האם אני רעב, האם אני זה, האם אני זה? אני אומר, תחפש את הדבר הבסיסי שעלה מבוססת השאלה. הנה, אבל הבסיסי זה שאני רעב. לא נכון. לא. זה לא בסיסי. זה תחושה. זה כבר... זה אני רעב, אתה בלבל אותי תחושות. רגש, זה מה אני מכיר, זה לא בסיסי, זה מה אני מכיר, זה מה אני יודע. לא, אני רעב עכשיו. אולי רגע, בוא נלך איתך בקיסורי, אולי אתה לא רעב. אולי אתה לא רעב. תעצור, עכשיו תרכז אותו, אולי אתה לא רעב. אני לא מבין מה אתה מדבר. אולי אתה כן מבין. אני לא מבין מה אתה מדבר. מה אתה לא מבין? אתה אמרת שאתה רעב? כן. אולי אתה לא רעב. אני לא מבין מה אתה מדבר. מה אתה לא מבין? מה זה אולי אני לא רעב? אבל בוודאות אני יודע שכן זה הולך לאכול. כאילו... אולי אתה לא רעב. איך אתה יודע שאתה רעב? כי אני רעב. אולי אתה לא... לא הבנתי, שאלתי איך אתה יודע שאתה רעב. אני לא... תגיד, כי אני קיים ויש לי תחושה שאני רעב. לא, אני לא רוצה להגיד ככה. אז איך אתה יודע שאתה רעב? כי אני רעב. יש לי שאלה. אין מצבים שאתה שבע ואתה מרגיש רעב, כאילו, ואתה יודע שאתה לא באמת רעב, שאתה יודע שאתה רק מעצבים רוצה לאכול? לא, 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 זה... אתה אומר, לא, אני יודע שאני לא באמת רעב. אני יודע שאני רק רוצה לאכול כדי להפיג... אני שבע, אני רוצה לאכול. הנה, גם זה... אני לא... לא, יש מצבים שאתה אומר, אני לא באמת רעב, אני רק מרגיש שאני רעב, אבל זה בגלל שאני צמא בכלל. לדוגמה, יש מצבים שאתה צמא. אתה אוכל גם אחרי שאתה שבע. יש מצבים שאתה צמא, יש מצבים שאתה צמא. יש מצבים שאתה צמא, ואתה אוכל ואתה לא רעב. נכון? יש הרבה מצבים. אני אומר, לא אכפת לי מאיפה הגיע הרעב, לא אכפת לי זה הגיע פסיכולוגי, ביולוגי, חלבוני. לא אכפת לך מאיפה הגיע הרעב? זה לא משנה לי. זה גם לא משנה לך? לא, אני עכשיו רעב. בוא נתחיל מפה. מה קרה לפני דקה? לא מעניין אותי. רגע, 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 אני צריך לקרוא רגע. זה לא מעניין אותי מה קרה לפני דקה, לא אכפת לי מאיפה זה הגיע וזה לא משנה. אני אומר, זה הכי משנה לך, הכי אכפת לך, וזה הכי חשוב לבדוק. שמה, אם לא, אין לי פתרון, באמת אין לי פתרון, מתנצל. אתה רוצה, למה? אני יכול לתת לך, תראה, אתה שואל שאלות, אני יכול לתת לך מלא תשובות, תשובות רגילות, אתה רוצה לדעת למה אתה רעב, למה זה, אני יכול לתת לך למכור לספר לך סיפורים. אתה אומר, לא, אני רוצה עכשיו, תתן לי תשובה מוחלטת. אתה רוצה תשובה מוחלטת? בוא נגלה מאיפה הגיע הדבר, הנפרדות.
תבין, תראה, אם אתה רוצה, אתה אומר, תראה, אני רעב, זו עובדה קיימת. תן לי מענה, אני יכול לתת לשאלה כלשהי, אני יכול לתת לך מענה לשאלה כלשהי, אבל היא לא תספק אותך. כי עליה תהיה לך עוד שאלה. ומי אמר, אולי לא, אולי כן. אתה אומר, לא, אני רוצה עכשיו תשובה מוחלטת. אתה רוצה תשובה מוחלטת? כן. תחפש איך נוצרה השאלה. אל תגיד, לא, לא אכפת לי איך אני... לא, אבל השאלה שאלה בגלל שהיא... הוא קיים. לא, אבל אתה שאלת אותי. אתה שאלת אותי, אני שאלתי, אמרתי, אני רעב, אמרתי, אתה רוצה להבין? כן, ככה הדבר עצמו מאוד בטוח בו. לא, לא אמרתי את זה, לא אמרתי את זה. מה אני מאוד בטוח? לא, אני לא אמרתי את זה, זה לא נכון. והלכתי שם קושיות. אני לא אמרתי את זה. יש וידאו. נכון. יש וידאו, ואני לא אמרתי את זה. וגם אם אמרתי, אני חוזר וראית את זה. זה מסביר לך. תיקח את הדבר שאתה הכי בטוח בו, לא תיקח משהו שאתה... לא, תתרכז. מה, אני ראיתי מה שאתה בטוח? יש דברים שאתה בטוח, כמו מה? שאתה קיים לדוגמה. אז אני רוצה, אני רעב, מתאים ביותר. אבל זה, סבבה, אבל זה לא משנה, אמרתי. אתה אומר, תראה, אתה אומר, תראה, אני לא יכול לשאול על הבסיס. חייב לך איזה משהו, מה, אני אשאל על הבסיס? לא שאני לא יכול. כאילו, מה, אני אשאל על... בוא נעשה סיטואציה. אני רעב. אבל זה לא יעבוד לך. למה דווקא? אבל זה לא אתה רעב. אבל אני ספק בזה, זה כמו שאני קיים. אין לך ספק בזה? תעצור. אין לך ספק בזה? שאני רעב, אין לי ספק. אבל זה אתה רעב? לא, רגע, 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 לא, רגע, תקשיב, לא, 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 לא. גם אם אתה לא מטעה אותו, אתה יכול להטעות אותו אחר כך, לא אותו. אתה רוצה להטעיה אותו וגם להפסיק. אין צריך שירותים, זה לא אני צריך שירותים, זה המערכת של שירותים. איך אתה יודע? אבל עכשיו אני מדבר איתו, עכשיו אני מדבר איתו, תקשיב עוד פעם, תקשיב. יש דברים בחיים שאתה בטוח בהם? כן. אוקיי. אם יש דברים בחיים שאתה בטוח בהם, אני אומר לך, אני אומר לך שאני לא יכול לתת לך תשובות מוחלטות. אני לא יכול לתת לך תשובות מוחלטות לשום שאלה. אם יש משהו שאתה בטוח בו, אני לא חושב שיש משהו שאתה בטוח בו. אני אומר לו, אני בטוח שיש נפרדות. אני בטוח שיש משהו, בטוח, סגור, הנה, בטוח לי שאני ועוד משהו קיים, סגור לי. אם אתה בטוח, אז אין, אז אני מספר לך שאין לי תשובה מוחלטת לתת לך. אני יכול עכשיו, תשאל אותי שאלות, אני אתן לך מלא תשובות. מה אתה רוצה? תשאל שאלה. מה אתה רוצה? תשאל כל שאלה. מה אתה רוצה? תן דוגמה לשאלה. למה? תשאל לשאלה. מה אני רעב? מה השאלה? תן שאלה. למה אני רעב? סתם שאלה, תשאל. אין לך שום שאלה? למה אתה חי? למה אתה חי? כדי להתפתח מבחינה רוחנית. למה אני רוצה? למה אתה רוצה? כי ככה אתה מבטא את עצמך יותר. זה קשקוש, תסתכל. אני צריך תשובות. רגע, רגע, למה, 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 למה לא? הנה, כדי להתפתח יותר. מה הבעיה בתשובה הזאת? זה תשובה? הנה, זה אפילו הונה. יש הרבה אנשים בעולם אפילו חושבים שהתשובה הזאת טובה. נכון. ולמה יש אלוהים? כדי להטיל. לא, כי אלוהים רצה לבטא את עצמו והוא ברא את העולם. הנה, תעשה תשובה. יש מלא אנשים שבטוחים שזה נכון אפילו. נכון. אתה יודע למה, למה זה? כי ככה הוא רצה. הנה, יש תשובה. אתה אומר, לא, זה לא מספק אותי. תסביר למה זה לא מספק אותי. כי אתה ממשיך לשאול על זה למה. אתה לא מוכן לקבל שום דבר כאמונה. אתה אומר, לא, אני לא מוכן לקבל שום הנחת יסוד. רגע שאומרים להם, רגע שאומרים לך, כי הוא רצה להטיב, זה מניחים הנחה. רגע שאומרים לך כי הוא רצה, מניחים שהוא רצה. ברגע שאומרים לך כי הוא, מניחים שיש הוא בכלל. אתה אומר, לא, לא, אני רוצה... להגיע למקום שאני לא אוכל לשאול עליו עוד פעם שאלה. למה אני צריך, למה אני מקבל את זה אז? את מה? אוקיי, את התשובה. התשובה מתקבלת עליי, למה אני מתקבלת עליי? למה לא? ולמה אני רוצה? ולמה אני אקבל את האחדות כאלה? לא, כאילו, סלם את זה. אם זה מתקובל. מה הוא שאלה? נכון, אמרת מה שאתה אומר, אמרת, אני רוצה להגיע למקום שבו אין לי עליו שאלות. ולמה אני רוצה את זה? תסביר לי. למה את רוצה את זה? כן. זה שאלה מעניינת. נכון, אני יודע, אני רוצה שאתה אז אני, אז עוד פעם, אז אני יכול לתת לך תשובה לא מוחלטת. אוקיי. כי התעייפת מהברדק. התעייפתי מהברדק. אומר, עזוב, אין לי כוח, כל הזמן זה, בוא אני רוצה להבין. נמאס לי ל... סגור עניין. בוא נסגור, נבין, פעם אחת. מה לסגור, מה זה הרב שלי? הוא אומר, אני פעם אחת רוצה להבין. או שיש לי משמעות או שאין לי משמעות. לא מסוגל למחשבים, לא, יש לך משמעות. אין לך משמעות. יש לך, אין לך, חלקי. רוצה להבין את זה, לסגור את הנושא. יכול להבין שאני לא מבין. מה הספר שבזה? מה הספר שבזה? למה אני רוצה את זה? למה, אני רוצה להבין למה אני רוצה. כמה פשוט. יש משהו שאתה בטוח בו? כן, שאתה קיים. זה שאתה קיים, יש לך רצון, יש לך רצון, יש לך טוב ורע, ונמאס לך מהרע, ולכן אתה רוצה להיות סגור על המנגנון. אוקיי. אז אני רוצה לסגור על המנגנון, כי אני רוצה שיהיה לי טוב?
תבדוק אתה מה הניע אותך לשאול את השאלות האלה היום, ולא לפני 10 שנים. תבדוק את זה פשוט, מה הבעיה? זה לא מסובך. לא מסובך, זה כל הזמן, מבחינתי אני כל הזמן על אותו ציר, כל הזמן שואל שאלות. אז אני אסביר, בוא נמשיך להסביר, עכשיו תקשיב. אם אתה אומר, אני רוצה תשובה מוחלטת, לא רוצה יותר חצי תשובות, רוצה מוחלט. אתה רוצה תשובה מוחלטת, אתה צריך לבדוק את המנגנון בצורה מוחלטת. מה זה אומר לבדוק בצורה מוחלטת? לא להשאיר שום ספק. אתה אומר, אני רוצה למצוא תשובה שלא יהיה לי עוד ספקות, שמצאתי וזהו, כאילו שאין לי אחר כך עוד משהו לא ברור. אתה רוצה את זה? אתה צריך הכל לבדוק. עכשיו, הכל לבדוק, זאת אומרת שהכל בודקים. אבל אם הכל בודקים שמלחיץ, הכל לבדוק עכשיו. עכשיו, מלא הכל לבדוק, אבל מה שקורה שאתה מתחיל לבדוק את הדברים הרציניים, אתה מתחיל לקבל סחרחורת. למה? כי פתאום העולם זז לך. רואים? פתאום כאילו אתה רגע, ואתה מסתחרר. אתה מבין? עכשיו, למה? כי כשאתה שואל את השאלות המוגדרות, טוב, יש לי, אין לי, יש בחירה, אין בחירה, עוד שאלות שאפשר לתפוס, עוד אפשר לתפוס, עוד אפשר לתפוס את ההיפוך, כי בשכל עצמו אפשר לתפוס שיש, אפשר לתפוס שאין. יש שאלות שאתה כאילו מזעזע את הזהות שלך, ואז אתה מזעזע. נכון, נכון, אבל יש שאלות שאתה כאילו אומר, אתה כאילו מנסה לבדוק מה אנחנו, בוא נבדוק מה אני, על מה הכל מבוסס, על זה שאני מניח בכלל שיש הבדל בין דבר להיפוכו. אולי אני אבדל בין דבר להיפוכו, איך שאתה חושב על זה, אתה מקבל סחרחורת. אתה כאילו מרגיש, רגע, אני כאילו... זה לא, אין. לא, אתה כאילו לא מסוגל, לא נכנס, כאילו, לא, אין. למה אני לא חושב את הסחרחורת? כאילו אני... אולי אתה בן אדם חכם מדי. לא, אני חושב משהו אחר. אתה לא חכם מדי. אולי אני משתמש לך, אולי. אני חושב שזה לא מסחרר אותי. אני לא חושב, זה נראה לי צריך לך אולי למה. הנה, אתה רוצה תשובה. אולי אתה לא שואל באמת. או... אבל זה לא משנה, מה זה משנה? או... או שזה שאלו לך, לא. לא, רגע, לא, רגע, או שבאופן יחסי... אז זה לא מזעזע. אז הקריטי כבר אין הרבה. כבר הוא מזדעזע מדברים אחרים. זה לא נכון, לא, יש דברים שמזעזעים, לא, תקשיב. יכול להיות שזה מזעזע אותך ברמה מסוימת. השאלה גם בעוצמה של מה שאתה שואל, אני לא יודע, אבל זה לא משנה, מה זה משנה? אני לדוגמה, אני לא אכפת לי, מבחינתי זה שום דבר מזעזע אותי, מה שאתה רוצה, נכנס לך. לא, לא מפחד, זה כאילו, אני לא מפחד לשאול את השאלות האלה. אתה לא מבין שאם עדיין אתה שואל שאלות כלשהן, זה אומר שעדיין משהו מזעזע אותך? יכול להיות. לא יכול להיות, תקשיב. אם שום דבר לא מזעזע אותך, זה אומר שאין לך שכל, אם אין לך שכל, אז למה אתה שואל שאלות? אתה שואל שאלות רק על דברים שאתה בטוח בהם. לאחרונה שאלת איזו שאלה, ככה או ככה? שאלת משהו? זה אומר שיש משהו שאתה בטוח בו. זה אומר שאתה מזועזע מלחשוב שההיפוך שלו נכון. תן דוגמה, נגיד איזו שאלה נגיד שאלת את עצמך לאחרונה. טוב. נגיד לדוגמה, האם אני בחלום או במציאות? נניח ששאלת את זה. עכשיו, על מה מבוססת השאלה? על כך שיש הבדל בין חלום למציאות. עכשיו, זאת אומרת, שמה מזעזע אותך? לחשוב שאין הבדל. אתה מזועזע? זה לא מזעזע אותי. זה לא מזעזע אותי, זה גאה. יש לך שאלה כלשהי? אם יש לך שאלה, תקשיב. אם יש לך שאלה, זו אומר שמבוססת על הנחה. אני מניח שיש לי, אבל עדיין אני שואל את השאלות. תקשיב, אני אומר עוד פעם. אם יש לך שאלה, יש לך שאלה כלשהי? שאתה שואל את עצמך לפעמים. נגיד שכן. בסדר? אם לא, אז לא. לא, יש לי שאלה, כאילו, אני לא מבין, כי מצד אחד אני נראה לי שאני מבין. רגע, תקשיב עוד פעם. אם אין לך שום שאלה, אין שאלה. עכשיו, אם יש לך שאלה, זה אומר שהשאלה מבוססת על הנחת כלשהי. זה אומר שאתה לא מסוגל להכיל את זה שההנחה הזאת לא נכונה. אם אתה שואל שאלה. הבנתי. דוגמה לשאלה, תן דוגמה לשאלה. למה... אני לא חווה את זה בעוצמה. יפה, למה אני לא חווה את זה בעוצמה? זאת אומרת, שאתה מניח שיש הבדל בין לחוות בעוצמה ללא לחוות בעוצמה. זאת אומרת, שאתה לא מסוגל להכיל שאין הבדל בין עוצמה ללא עוצמה. זאת אומרת שהמחשבה, האם יש הבדל בין, האם בכלל יש הבדל בין יש עוצמה לאין עוצמה, להכיל את זה ביחד, זה מזעזע אותך, לא. אין אפשרות כזאת. יש הבדל, ולכן יש לי שאלה למה אני לא חווה את זה בעוצמה. אני לא יודע מה זה מזעזע, לא הבנתי. כאילו אני יכול, אני חושב שאתה אומר לי, זה אני מבין, זה לא מזעזע. היה לך פעם החוויה של האהבה, שכאילו, יצבע אותך, נשמע את זה זעזוע. מה נסגר איתך, אבל?
מה נסגר איתך? תקשיב, יש אנשים שאיתם אפשר לדבר גם במהלך השיעור. אני אגיד לך איפה הם נמצאים בתוך הפלאפון. אתה יכול לצאת, לחייג, הם זמינים. הם עכשיו לא זמינים. בסדר? הם בהפסקה זמינים וגם אחרי. בסדר, בוא נתקרב. תקשיב. סתם, באתי להגיד לו, אם אתה רוצה לדבר עם מישהו, יוצא בחוץ, תקשר בטלפון, תעשה שיחה חבר טלפוני. דבר גלגל הצלה. עכשיו תקשיב. אם אתה מרגיש חנוך, אתה צריך גלגל הצלה, יש לך שיחת טלפון. עכשיו בוא נתקדם. תקשיב. אם לך בלב יש שאלה, זאת אומרת שהיא מבוססת על הנחת עבודה. זה אנחנו מבינים? אני מבין את זה. עכשיו, יש לך שאלה כלשהי? השאלה שאני שואל, אני מהר מאוד מפרק אותה, מגיע לזה שאני מניח הנחו, ואני יודע שבאמת אני לא יודע, וזהו. בסדר, בסדר. אבל ברגע שאתה שואל, זה אומר שבאותו השנייה שעברה לך השאלה בראש, באותה שנייה, התודעה שלך הייתה מזועזעת מלחשוב שאין שאלה. אתה בסוף לא אמור להיות מזועזע, אתה לא... זו שאלה, אני שואל את הציבי... רגע, יש לי שאלה, בוא נגיד שעכשיו אתה לא מזועזע, אבל פעם, היה לך זה? שהיא מזועזע. יפה, בסדר, אז אתה עברת את זה, ועכשיו התרגלת גם לזה, בסדר, בסדר. תראו, השאלות של הג'ננה כבר פחות מלחצות אותי. לא משנה, אני דבר עקרון. אם יש לבן אדם שאלה, זה אומר שיש לו הנחת עבודה, וזה אומר שהתודעה שלו לא מסוגלת לתפוס את זה שההפכים של השאלה הם אחד. עכשיו, לגביך, אתה שואל שאלה, זה אומר שאתה מניח הנחה. עכשיו, אתה צריך לבדוק האם מה שאני מניח, אם זה נכון או לא, אבל אתה מזועזע המחשבה שאומרת שאולי זה לא נכון. מה זאת אומרת אולי זה לא נכון? זה נכון. אני רוצה שאלת הדברה, אני מניח הנחה. הנה, קח דוגמה, הוא אמר נגיד שהוא לא מזועזע. כן. הוא נגיד התעטש, וראית שהוא הזדעזע. עכשיו, למה הוא הזדעזע? הוא הזדעזע מהמחשבה שיקרה משהו מסוים. זה גם נקרא מזועזע. לא, זה הסוג של גרציה. אם נגיד עכשיו כל הבית היה נשרף, לא יודע מה. עכשיו תגיד לא אכפת לי, נכון? אני אמרתי לא אכפת לי, אכפת לי. אוקיי, זה אכפת לי. רגע, רגע, זה בית מסוים אכפת לי, אבל לא ככה זה כאילו... מת, כאילו זהו, מת העולם השני. או, הנה לי ימות העולם. לא, זה נדמה, זה משל, כאילו. בוא נדמה, כן, כן. אז מת העולם, זה לא כזה... בוא נניח שעכשיו אתה רואה פה טרוריסטים, עכשיו אתה רואה פה טרוריסטים עם נשק, מתחילים לראות. אתה ישר בורח. אני בורח. רגע, אתה בורח אינסטינקטיבית? בורח. זאת אומרת שאתה מזועזע, אתה לא מסוגל לתפוס שזה לא משנה בכלל. איך אפשר לתפוס שזה לא משנה? אי אפשר, אי אפשר, אני מזעזע. אני עדיין אפשר. אי אפשר, זה מחשבה מזעזעת. מה, להגיד שאי אפשר? אני עדיין לא הבנתי את הקשר. אני יכול להחפות את זה, ועדיין לרוץ, מה כאלה? אני שואל שאלה אחרת, אם אתה רואה מישהו עולה סלדה בגיל 4, אתה לא תזדעזע מזה? ואלוהים לא רואה את זה? מי אין אלוהים עוד פעם? הוא עושה את זה. אין אלוהים. המציאות, המציאות. המציאות, המציאות. אני שאתה מגדיל אלוהים, אני אומר, אתה מסיר אותי אחורה בראש כל הזמן. תקשיב, כשמישהו מבצע פשע, זאת אומרת, אתה מזועזע מהמחשבה שיש מישהו אחר. כן, זה לא מסיר. נגיד שמישהו מבצע פשע, ההוא שמבצעים עליו את הפשע, הוא מזועזע, הוא אומר, מה עושים לי? נכון, למה הוא עושה לי את זה? אבל ההוא שמבצע את הפשע, הוא לא מזועזע, הוא עושה את זה. אין עובדה, הוא עושה. באותו רגע, הוא יכול להזדעזע בעתיד. נכון, וגם הוא שעושים לו את הפשע, והוא יכול לא להזדעזע בעתיד. אני אעלה לאישות דרך אגב. מה זה אומר, רגע? מה זה אומר? ומה האמת? האמת היא ששניים, יש את שני היבטים. יש היבט שאומר שזה מזעזע, ויש היבט שאומר שזה לא מזעזע. שפעם קראת נייר, קראת פעם, יצא לך פעם לקרוא חתיכת נייר. שמעת רעש? אתה יודע למה? הנייר היה מזועזע. היה... תבין, עכשיו, אתה לא קולט את זה שהוא מזועזע. אתה אומר, יאללה, בוא נקרא עוד נייר. אבל היית צריך לקלוט, אבל הוא מזועזע. תבין? עכשיו, מה האמת? האמת היא שכל דבר זה מזעזע. זה שאתה זז בכיסא, זה גם מזועזע. אתה יודע כמה חיידקים זז בימין ובשמאל, שאתה זז? איך שאתה זז, אתה ישר דוחף מלא אוויר לשם. כאילו, מה יש לך? תן לאוויר לנוח. אתה עושה ככה, מעיף את האוויר. תבין? רציתי לשאלת הדברה לגבי אני מה, אתה אמרת שאני מניח הנחה. מה שאני בא לומר, אם אתה רוצה שקט... אני מניח הנחה הזאת, עוד השנייה, לא, יש עוד נקודה. כן, אתה אומר, אני אפילו לא מניח את זה. זה לא מונח לי. זה ככה זה בכלל. לא, זה ככה לא. ככה זה כאילו זאת, אני מניח. אה, זה לא אני מניח. זה בכלל לא מניח, זה מונח לי בראש. אתה בטוח בזה, במזה אתה בטוח. כן, זה ברור, כי אתה בטוח. אבל במזה אתה בטוח. נכון, נכון, תפסת את השיטה, תפסת את השיטה. זה... כשאתה אומר שאתה בטוח במשהו, אתה בעצם אומר, אני מזועזע מלחשוב שזה לא נכון.
מה? אני לא מזועזע, אני בכלל... אין דבר כזה, מה אנחנו מדברים? הוא מזעזע, זה לא תגיד. בסדר. זה ככה. נכון, כאילו, מה אתה מדבר? ככה זה, מה אתה בכלל מניח? אני מניח, כאילו... אני מניח? מי אתה מניח? זאת המציאות! מה, אתה רוצה שאני אתחיל לשאול שאלות לא נכונות? מה, אתה רוצה שאני אשתגע? אתה רוצה שאני אשקר? לא, לא, לא. אתה תמיד אומר, כי צריך את האמת שלך. אתה רוצה שאני אשקר? אתה רוצה שאני אשקר ואני אגיד שאני מניח? אני לא מניח, זה מונח לי בראש. אני אשם איתן לך תשובה. אבל זה האמת, זה האמת. אבל תהיה צמוד לאמת שלך. אני אתן לך תשובה. אני אתן לך תשובה. אני אתן לך תשובה. אם תהיה צמוד לאמת שלך, לא תגיע איתה רחוק. עכשיו תקשיב. עכשיו תקשיב. עכשיו תקשיב. אז ככה, קודם כל תשובה ראשונה אומרת, אם יש לך מלא שאלות, קח אותם צעד אחד קדימה עד הסוף. ואם צעד אחד קדימה לא מספיק, קח אותם אין סוף צעדים קדימה, לך לשורש. לא, לך קדימה, קדימה, לשורש. תשאל את עצמך, תבדוק את הנחת היסוד, תראה שהנחת היסוד הראשונה היא שאתה מניח משהו בכלל, תשאל, האם המשהו הזה נכון, ואז אתה תקבל סחרחורת, מה זאת אומרת? כאילו אתה אפילו לא תצליח לחשוב על זה שזה לא נכון, כי אם אתה לא חושב על זה שזה נכון, אתה לא קיים בכלל. זה כאילו, תבין, כמה שחוויית הקיום חזקה, ככה קשה לך לחשוב שזה לא נכון. אתה רוצה לדעת כמה קשה להתנתק מהשכל? כפי כמה שאתה חווה שאתה קיים. כי הקיום עצמו הוא מתוך ההנחה. כאילו יש כלום, כלום, שמניח משהו. ותראה כמה חזק הוא מניח עד כדי כך שנוצר ישות. עכשיו, אתה רוצה לדעת כמה קשה לשאול? תבדוק כמה... תראה כמה אתה קיים. אבל אני לא יכול להרער על זה, כי אם אני ארער... בסדר, בסדר. לא, אבל זה... אני כתב בידי הרבה פשוט. כל הנפרדות זה בגלל... כל הנפרדות זה חייב להיות ככה, זה חייב. תקשיב, אני תכף אתן תשובה גם לאיזה שכמוך. אל תדע, גם לך יש... יש גם תשובה שאומרת שאין תשובה, אבל אני אתן לך תשובה אחרת, אל תדע. עכשיו סתכל. אבל אל תהיה בטוח שאני אעשה את זה. לא, כי מה... בוא נמשיך, בוא נמשיך. הנה, אתה צריך להיגולד משהו. אני רוצה להסביר אותם, אני רוצה להסביר אותם. אני רוצה להסביר אותם. חוויית הקיום היא עוצמתית. עכשיו, שנייה. עכשיו, היא עוצמתית, ולכן, כפי כמה שהיא עוצמתית, ככה גם קשה לך להטיל ספק בדבר שיוצר את חוויית הקיום. כאילו, חוויית הקיום היא עוצמתית, כי יש איזו אמונה מאוד חזקה. חכה. אבי, נבוא עוד פעם שואל, איך אני משחרר אותה? למה? שרגע, רגע, אני אתן גם לך תשובה, תמשום עמוק. עכשיו תהיה כמו קרית. עכשיו תקשיב, עכשיו תסתכל. עכשיו, והוא שואל, אבל איך אני משחרר אותה? למה? הוא עוד פעם מניח עד אחר. הוא מניח שהוא צריך לשחרר אותה, הוא מניח שיש הנחה, הוא מניח שיש את מי לשחרר, הוא מניח שיש מה לשחרר, הוא מניח שיש שינו, כל הזמן מניח הנחות. זה הכי קל, זה הכי פשוט, זה אוטומט. וככה אנחנו רגילים. אנחנו גם רגילים לסבול. אנחנו גם רגילים לסבול, נכון? במין הסתם, כן. רגילים ליהנות. נכון, רגילים ליהנות, רגילים לסבול. יש לנו את ההגדרות, יש לנו את ההנחות. וגם רגילים גם לקטר. וגם רגילים להגיד איזה... בקיצור, זה עובד ככה. אני אומר לך טיפ, אל תקשיב לטיפים שלי. עכשיו אני אתן לך תשובה אחרת. טוב, התשובה הזאת הבנו אותה, הבנו אותה, עכשיו אני אתן תשובה אחרת. אתה אומר, תקשיב, אין דבר כזה, לא יכול לשאול. אוקיי, אל תשאל. מה שאתה לא יכול לשאול, אל תשאל. מה שלא נראה לך הגיוני, אל תשאל. בסדר? אבל תצמד לאמת שלך. מה האמת שלך? ביום-יום. תהיה אמיתי עם עצמך ביום-יום. כל פעולה ופעולה. אני בטוח שזה ככה, או לא בטוח שזה ככה. אני בדוגמה, תכף דוגמה. נגיד שגנבו לך את הכסף. אז מה אמרת? אמרת, אם באמת גונבים לי את הכסף, אמרת, מה זאת אומרת? הנה, הוא גונב לי את הכסף. וזה נקרא שקפצת מעל הפופיק. מה זאת אומרת? אתה הלכת ישר לשאלה המופשטת מדי. עכשיו, אתה רוצה לעבור לשאלות המופשטות? תשאל האם בכלל משהו קיים. בסדר? אתה אומר, לא, עזוב, מה זה אומר משהו קיים? משהו קיים. אוקיי, אז בוא נחזור לשאלות הכי החיצוניות. אל תשאל האם גנבו לי את הכסף, תשאל האם זה רע שגנבו לי את הכסף. תשאל שאלה פחות מופשטת. אתה ניסית במכה אחת להרוס הרבה נפרדות. אתה גם ניסית, כי אם היית אומר שלא גנבו לי, אז זה גם לא רע. נכון? אתה כבר קפצת ישר כבר לשלול את כל האירוע.
עכשיו, זה כבר קפיצה גדולה. עכשיו, אתה רוצה לקפוץ קפיצה גדולה? תקפוץ עד הסוף. תשאל, תלך לשורש. מי אמר? לא, מה אני יודע? בטוח? כלום. משתיק אותך. זאת אומרת, לא, אני לא יכול. אתה לא יכול? אוקיי, אז אל תקפוץ. עוד פעם, אתה גם יכול לקפוץ. בסדר, זה לא משנה, אני אומר, בעיקרון, אתה כאילו ניסית ללכת יותר מדי, אבל לא מספיק רחוק. כאילו, תשאל את עצמך שאלה חיצונית. נגיד, נגיד שמישהו מנסה לגנוב לך כסף. תשאל, האם באמת זה ישפיע על החיים שלי? האם באמת זה יעשה את החיים שלי רעים? האם באמת זה מחויב למציאות שזה רע? תמיד את השאלות האלה תשאל. מה התנתן לי שאלה? כל התשובות זה כן. שככה הוא ירגיש פחות, ככה הוא יבין את המצב שלו יותר טוב. רגע. וכל התשובות היא כן. כן. זה עצוב. ואז התשובה אומרת, כן, גונב לי, זה רע. כן, זה רע, כן.